מושב אביחיל, ערב טוב קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. ערב טוב, ערב טוב. איזה חמוד אתה, תאמין לי, אתה המלך, אתה המלך. השם יברך אתכם בכל הברכות שבתורה כולה. כל אשר תעשו קדושה ותורה תצליחו. ושבזכות השיעור הזה וכל השיעורים שלנו, נגיע לאחדות עם ישראל, לשלמות הנפש, הנשמה והגוף, ולתיקון של כל אחד ואחד מאיתנו בעולם הזה, שנצא מכאן מתוקנים, אחרי שעברנו חיים שהם ברוך השם קדושים וטהורים, אמן. אני אספר לכם משהו שהוא חלק מהשיעור שלי היום, חלק מהנושא היום. כמובן שתהיה לי שאלה אחרי שאני אספר, אני ארצה לשמוע את התשובות שלכם, מה אתם חושבים. זה סיפור לא כזה קל. השיעור התחלק לסיפור, שאלה, סיפור, מסקנה, סיפור והבנה אחת מכל מה שדיברנו לכל החיים. אני לא אאריך, אני אשתדל מאוד לקצר, אבל אני מקווה שמכאן ייקח איתנו מוסר לכל החיים. היה אדם אחד מבוגר, הביא ילדים לעולם, גידל אותם, חינך אותם, זן אותם, פרנס אותם בכבוד, הגיע לבגרות, הגיע לזקנות, והוא החליט שזקן בבית כזה גדול, מה יש לו לעשות? אז מה הוא עשה? הוא הוציא למחירה את הבית. הגיע אדם ראשון, רואה את הבית, הוא אומר לו, איך נראה לך הבית? אומר לו, מאוד מוצא חן בעיניי. אומר לו, תביא גם את אשתך, אבל לפני שאתה הולך, שב, תאכל, תשתה. אומר לו, וואי, תודה. לגבי המחיר, אומר, תביא את אשתך, תראה לה, אם צא חן בעיניה, נדבר. אומר לו, שמע, כבר ראיתי פה כמה בתים, 2.5, 2.6, 2.8. אומר לו, תביא את אשתך, נעשה סיבוב, הראיתי לך, נראה גם לה, נדבר. מביא יום אחרי את אשתו, עושים סיבוב, רואים את הבית. נו, איך הבית? וואו, מוצא חן בעיניי, זה מה שחיפשנו. יופי, תשבו, תאכלו, תשתו. אבא, לכמה אתה רוצה? אומר לו, 3.5 מיליון. אומר לו, מיליון שקל יותר? אומר לו, שמע, אני זקן, אני מבוגר, ככה. שווה לך, תאמין לי, הבית, אין רטיבות, אין כלום. לא, זה יקר לי. טוב. הוא רואה שיומיים שלושה לא באים אנשים, מה עשה? פרסם ב2 מיליון. אמרנו, כמה שווה שם בערך? 2.5? אתה מפרסם ב2 מיליון, מה זה אומר? שיבואו הרבה או לא? התחילו לבוא הרבה אנשים, בתורות, כל יום, כל יום, כל יום. מגיעים לסכום, זה 2? הוא אומר, לא, זה טעות בפרסום. אני רוצה 3.5. אתם לא מאמינים. שנתיים שלמות. הפרסום ביד 2 מיליון. כולם מתלהבים, כולם מתקשרים, כולם באים. באים פעמיים, מביאים את הילדים, כבר באים לסגור. אומר להם 3.5. זה הגיע לשכן שעמד מולו. נכנס יום אחד לשכן אליו ואומר לו, תגיד לי, שכן, צדיק. אומר לו, מה? אומר, יודע לך, מדברים עליך פה... לא כל כך טוב. אומר, לא, מה עשיתי? אומר, אתה מפורסם ביד 2 מיליון, שכולם פה מנסים למכור 2.6, 2.7. כולם מתלהבים, עומדים בתור, באים, כולם מספרים שהערכת אותם, האכלת אותם, שתית איתם, ישבת איתם, נהנית איתם, פינקת אותם, דיברת איתם, אמרו לך מחיר סופי, אמרת להם 3.5. למה אתה עושה את זה? הוא אומר, מה, הם כועסים עליי? הוא אומר, מאוד. בן דוד שלי ניסה לקנות ממך, אותו סיפור, הוא מספר שכולם מספרים עליך. אתה לא מבין שכולם נפגעים ממך? למה אתה עושה את זה? מספר אותו שכן, הזקן הזה התחיל לבכות. הוא אומר לו, סליחה, לא ידעתי שככה הם נפגעים. הוא אומר, מה זה זה? אתה יודע מה אתה עושה? אתה גונב לאנשים את דעתם. אתה משבש להם, אתה סתם, אתה נותן להם תקווה שהיא לא קיימת. למה? והוא מסכן בוכה.
אומר לו, למה אתה בוכה? אני לא התכוונתי לפגוע בך. למה אתה בוכה? אומר לו, אני אגיד לך למה אני עושה את זה. אומר, למה? אומר, כבר שנים שהילדים שלו באים לבקר אותי. ואני לבד. אין לי מי לדבר. אז אני אמרתי, אני אמחור כאילו את הבית. ככה הם יבואו, יראו את הבית, יסתובבו איתי. אני אחבק אותם, אני אשיב אותם. תן להם לאכול, תן להם לשתות. יהיה לי חברה, אני לא אשאר לבד. אני לבד מהבוקר ועד הלילה. אף אחד לא בא אליי, אף אחד, אני לא כלום. עשיתי את שלי למען הילדים שלי, אף אחד לא, אף אחד גם לא מתקשר אליי. אז פה לפחות מתקשרים, מתעניינים, באים, שותים, אוכלים. לפחות יש לי חברה ואני לא לבד בחיים. אתם יודעים, אנחנו אולי שומעים את הסיפור הזה ואומרים, וואלה. אבל אתם יודעים כמה אנשים חיים לבד בחיים? כמה אנשים מגיעים לגיל מסוים ונשארים לבד בחיים? לבד, אני אומר לכם, לבד זה לא שהם גדלו לבד, חיו לבד. הם היו תמיד ביחד עם אנשים. אבל הגיל השאיר אותם לבד בחיים. אתם יודעים, לפעמים אנחנו שומעים את זה, ומהצד אני רואה פה ככה את הפרצופים, חלקים ככה, לחלקכם זה כואב אפילו. אולי חלקכם מכיר את זה מאנשים קרובים, ממקרוב בחיים. לא מאחל את זה לאף אחד ממכם בחיים. אבל אתם יודעים ששמעתי את הסיפור הזה והחלטתי לספר אותו, עמד מולי איש מדה, יפי, הוא איש שאני מאוד אוהב. הוא מצלם אותי בשיעורים באוקראינה. והוא חבר, הוא כמו אח שלי. הוא ילד שאני מאוד אוהב אותו. והוא איש מדה הרבה שנים. ואתם יודעים מה הוא אמר לי? שניצולי שואה מתקשרים למדה, לא בתור ניצולים, בתור זקנים, שחשים לא בטוב, וצריכים מהר מהר בית חולים. אומר, אתה לא מאמין, היינו טסים אליהם עם האמבולנס. טסים אליהם. היינו מגיעים אליהם, נכנסים אליהם, והוא היה ככה. והיינו ישר, טיפולים, ישר, ישר, ישר בדיקה, ישר זה, ישר זה, ישר זה. והוא אומר, 50% מהם היום מתוודים שהם זקנים, ניצולי שואה, בודדים. הוא אומר, 50% מהם היום מתוודים שהם בסך הכל רצו חברה בחיים. הם רצו שמישהו יבוא יטפל בהם, יבקר אותם, יישב איתם. הוא אומר, אני ישבתי עם ניצולי שואה בתוך הבית שלהם. אתה רואה בית לבד, בודדים. אני בא מטפל בו, לחץ דם, הוא מחייך. אני אומר לו, אתה בסדר? הוא אומר, כן, אני בסדר. אז הוא אומר, למה אתה מחייך? הוא אומר לו, כי סוף סוף יש מישהו איתי. אכפת לך ממני? הוא אומר, בטח אכפת לי, אתה דואג לי? הוא אומר, כן. הוא אומר, אתה לא רוצה שאני אמות? הוא אומר, חס ושלום, אני פה שלא תמות. הוא אומר, סוף סוף יש מישהו שרוצה שאני לא אמות. אתם יודעים, אנחנו גם ילדים להורים. אנחנו נאמין רובנו, חלקנו, כרובנו פה, הורים לילדים. אין דבר יותר קשה בחיים מלהישאר לבד בחיים. אתם יודעים, אני מכיר הרבה הורים שעברו גירושים, עברו פרדות, עברו ממש ימים קשים. אבל הם אומרים לך, אם יש דבר שהוא הכי קשה לי, זה מי שהייתי רגיל להיות איתו בחיים, ועשיתי לו טוב בחיים, שבסוף החיים הוא כבר לא חלק מהחיים שלי. וזה לרוב הילדים. זה לרוב הילדים שעוזבים את ההורים. היה צריך להביא את הילדים. אז למה צריך להביא אותם? אתה משקיע בהם כל החיים. תראי, הכל תלוי בחינוך שלנו. אני תמיד אומר לילדים שלי, אם הבאנו אתכם ונתנו לכם והשקענו בכם ובסוף תעזבו אותנו, אתם כפויי טובה. כי כשאתם הייתם קטנים וחסרי אונים, אנחנו החלפנו לכם טיטולים, אנחנו אכלנו אתכם, קנינו לכם ולא לנו, נתנו לכם ולא לעצמנו. בשבת אמרתי לילדים שלי, בגאווה מאוד גדולה, לא היה טיול שנסעתי, לא היה מקום שהייתי בו. אפילו בשבע שנותיי של דרשות, כמעט שבע, שהייתי בכל העולם, בכל מקום שדרכתי, הייתי בוכה. אחד, כי הייתי בלי הילדים, שתיים, כי חלמתי להביא אותם למקומות שאני נמצא בהם. מקומות יפים. הלכתי לזכות הרבים, אבל היו חסרים לי מאוד הילדים. ואמרתי להם, זכיתי? זכיתם. שבמקומות שדרכתי בהם, ודרשתי בהם, וטיילתי בהם, טיילתם גם אתם.
אין דבר כזה עשי טיול משפחתי בלי הילדים. זאת אומרת, כל החיים שלנו זה הילדים. והסבל הכי גדול שיום אחד מגיע ומאיתנו הם שוכחים. בדיוק. ההשקעה בילדים, ההשקעה והחינוך, תראי, החינוך של היום, אני שנייה אחת זז רגע מהנושא של השיעור בגלל מה שאת מובילה אותי לשם, אז אני אגיד לך משהו. אמרתי לכם את זה בפתיח השיעור פה, שאלישה היום שלח לי קליפ, אמר לי, אני ככה, אני רק רוצה שתשמע, אל תראה, כי אתה יודע, בקליפים של היום אין הרבה מה טוב לראות, אבל תשמע. וזה ילד קטן ששר. זה אותו ילד שאנשים אוהבים, ילד שברוך השם, הוא גם לא השם, הוא ילד, ודאי לי שאלה שמובילים אותו, הם אלה שיהרסו אותו ויעלימו אותו מהחיים. זאת אומרת, כשהקדוש ברוך הוא מעלה מישהו, הוא גם יודע להוריד אותו אם צריך. הקדוש ברוך הוא מגביה שפלים וגם משפיל גאים. הקדוש ברוך הוא יכול בשנייה לעשות אני עשיר, וברגע עשיר אני. ברוך השם שהקורונה, לא רק בירה, הוכיחה את זה. שאנשים ברגע מעשירות נהיו בגדר של עניות, ואנשים שפתאום אף אחד לא נכנס לקנות אותם בחנויות, מוכרים בלי הפסקה, אפילו למי לא. זאת אומרת, אתה רואה שהקדוש ברוך הוא מזיז את העולם כמו שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה, לפי ההחלטות והשיקולים של הקדוש ברוך הוא. אבל אני לפעמים יושב עם עצמי ואומר, טוב, שאלה טובה, את לקחת הסוף של השיעור, כבר הבאתי את זה באמצע. איך מגיעים למצב שאין גרנטי שהילדים יישארו איתי כל החיים? לפני שבאתי אליכם, דרשתי עכשיו בבית אבלים בנתניה, ממש ליד הישיבה שהבן שלי עומד בה, ממש שתי מטר מאתרת מתתיהו בנתניה. והיו שם באמת גדולי דור וגדולי עולם בעולם התורני של נתניה, והרבה אנשים מרחוק וקרוב. ישבו שם הילדים שקברו אבא ממש לפני שבוע, מחר עולים לבית העלמין. היה שם את כל סולת הילדים והבנות, כולם בחו בלי הפסקה. תמיד דרשתי להם דרשה כמעט קבועה בבית האבל, שההורים אוהבים ילדים ברמה מטורפת שילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אני הייתי בהלוויות של הורים שקברו ילדים, ואני אומר לכם, אני לא מאחל לכם. הייתי בהרבה הלוויות כאלה. שלא תדעו, הייתי גם בהלוויות של ילדים קברו הורים. אני רוצה להגיד לכם את מה שהמדרש כותב. שאחרי שלושה ימים, ילדים כבר מרביצים ומריצים דחקות בשבעה. ביום הרביעי כבר זה כזה, יאללה, מחכים לקום. בשלושים מחכים כבר להתגזז ולגזוז ולגזום ולהסתפר. וכבר מחכים מתי השנה תצא כדי שנחזור לחיים. כי בשנת אבל יש הרבה דברים אסורים, זה נקרא שנת אבל של האדם. ובאבלות יש לו איסורים מאוד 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 לא קלים למי שאוהב את החיים. אתם יודעים, הילדים שאני מלווה אותם, שאני רואה אותם, הם מחכים שהשנה של אבא תצא. אבל יש סוג אנשים שלא מחכים שהיא תצא, כל החיים אבל בשבילהם. זה הורים שקוברים ילדים. גם אם נגמרת השנה, תאמינו לי, גם אם יגמרו 20 שנה, החיים שלהם נגמרו ברגע שהם קברו את הילדים. להבדיל מהילדים שקוברים הורים, הם רק מחכים שהשנה תיגמר לחזור לחיים. וזה הכל תלוי בחינוך שלנו. אתם יודעים, אתה שומע ילד, אני לא יודע בן כמה הוא, אני גם לא רוצה להזכיר את שמו, אין צורך, מיותר מאוד. אבל ילד שכבר מגיע למצב שמאהבת ישראל או ברכה בכמה מאות שקלים או לא יודע איך זה עובד שם לכאורה, הגיע למצב שהוא כבר עושה פרסומות ועושה דברים, וברוך השם שעם ישראל כולו יגדל ויצליח, אני בעד שלכולנו יהיה שגשוג ופרנסה בקדושה ובטהרה, בנחת, בכבוד, וברוך השם בהיתר ובשפע. אבל אני אומר לעצמי, איך הילדים שלי אוהבו אותי? איך הילדים שלי יכבדו אותי? איך הילדים שלי, אני אהיה הכי חשוב להם? אם ילד עכשיו צופה בבית, עשרות אלפי ילדים צופים בקליפ של ילד, שעוד לא יודע מה זו אהבה, אין לו מושג מה זה זוגיות, אין לו מושג מה זה חיים, אין לו מושג מה זו צניעות,
אין לו מושג מה זה תורה, מה זה מעשים, מה זה מצוות. אין לו מושגים לגבי באמת חיים של זוגות, בנים ובנות. והוא עושה לך קליפ, יוצא מאוטו גג פתוח, בריכה, היי חצי לבושיים בכלל. והוא בכלל ילד שאין לו מושג בכלל, הוא לא יודע, אבל... והוא כאילו, תוציא מהלב שלי או תצאי מהלב שלי, ואני מוציא אותך מהלב שלי, ובריכות, והוא נהיה פתאום כזה די-ג'יי, ואתה יודעת, אני מסתכל על זה ואני אומר, גם לי יש ילדים, כמו לכולנו, ברוך השם. אם הילד שלי יראה את זה, מה הוא ילמד מזה? שצריך להשיג אהבה בגיל מוקדם? שלזרוק אישה זה ככה? בהסך, ברגע אחד? מה ילד שרואה את זה לומד? לזלזל באישה, לזרוק אותה בשנייה. אם לא היא, יבואו 100 במקומה. ואם לא 100 במקומה, יבואו חברים, הם יביאו חברות, ואחיות, ואחים, ובריכות, ועירום. ולפעמים זה גם סטלות, היו שם מלא בקבוקים, וגם סמים. אבל מה יצא מזה? פגענו בילדה, נפגענו בעצמנו. בגיל של מה לנו ולדברים האלה. זאת אומרת, גם לזוגיות יש גיל. גם להביא ילדים יש גיל. לחנך את הילדים יש גיל, יש מקום. איבדנו את הגיל, את המקום, את הזמן. איבדנו צלם אלוקים. היום ילדות בנות 15 כבר בהיריון שני. הפלה שנייה. זה מטורף. מה את מצפה מילדה כזו? שהתאהבה, ונהייתה עיוורת לאהבה. ילד בגיל 13, מאוהב, מטורף, הוא כבר רוצה רישיון, והוא כבר... מה מצפים הילדים האלה? איך מצפים שיכבדו ויואבו הורים? מה שהם כל היום רואים זה לכבד ולאהוב בשר ודם של ילדות ונשים. זאת אומרת, מה אנחנו בתור הורים מופתעים, יושבים פה עמומים, רוצים שיכבדו אותנו הילדים, שאנחנו הורסים אותם בידיים שלנו. מה ההיגיון בזה? אנשים פה, אנחנו, תבינו, החיים שלנו מאוד קצרים. הם לפעמים נראים ארוכים, אבל הם נגמרים מאוד מהר בחיים. ימי שנותינו זה 70 שנה, בגבורות 80 שנה. עם מה אנחנו הולכים מכאן הלאה? במיוחד לאלה שיש כאן ילדים. איזה מוסר מלמדים אותם לחיים? יש קליפ שמראה כיבוד הורים? יש קליפ שמראה איך מתכופפים, משתחווים, שאבא נכנס הביתה? לצערי אני רואה את זה בקליפים של הערבים. שבחור ערבי התחתן מוסלמי. לפני שהוא רקח את אשתו לרקוד. אתם יודעים מה הוא עשה? אולי חלקכם ראה את הקליפ הזה. הוא קרא לאבא שלו. חיבק אותו, ירד למטה, נשק לו את הרגליים, נשק לו את הידיים, נשק לו את המצח. הוא החזיר את אבא שלו, קרא לאמא שלו. לקח את אמא שלו, ירד למטה, השתחווה, נשק לה את הרגליים, באמצע אולם עומד אדם. נשק לה את הידיים, החזיר אותם, ביקש רשות לקחת את אשתו. אנחנו היום לוקחים, לא את אשתי, לוקחים ילדות, הורסים להם את החיים לדורות, מפרקים להם את הנפשות, את הנשמות. ובכלל, מה זה הורים? זורקים אותם לכל הרוחות. אז איך מצפים מאיתנו, מהילדים שלנו, שיכבדו אותנו בחיים? אם אבא היום נותן מילה, צעקה, מעניש, מיישר את הילד שלו, אז מחכה לעובדת סוציאלית ששמה אותו בתא המעצר, או שעושה לו נו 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 עם שופטים שעד הילדים. איך אנחנו חונכנו? אני בדיוק עם הבן הגדול שלי, בן 16. אמרתי לו, אני בגיל 17, אבא שלי כמעט נגח בי מה שאלי יוחנן היה נוגח לחיבור, אבא שלי היה נוגח בי לא לחיבור, למגרש, בעיר השנייה היה נוגח בי. ועד היום יש לי אהבת הורים ואבא, אני מאחל שהילדים שלי יעריצו אותי כמו שאני מעריץ את אבא שלי. ואבא שלי חינך אותנו ביד קשה, ונתן לנו רק את מה שהוא יכל. וגם מה שלא היה לו. הערכנו כל מה שהוא נתן לנו. כל טיסה לאיזה מקום, אז זה היה בשבילנו,
וואו, הוא לקח אותם לטורקיה, זה היה הכל כלול $400 לבן אדם, זה היה בשבילנו כמו שעכשיו לוקחים אתכם לירח ומחזירים אתכם שלמים, עם מלא פרסים ומתנות לחיים, ככה זה היה טורקיה. זאת אומרת, מהדברים הקטנים הערכנו כאילו הם הכי גדולים. היום אתה עושה לילד הכל בגדול, והוא לא מסופר לך כאילו עשית לו כלום בקטן. ומאיפה זה נובע? זה נובע מחינוך. זה נובע ממה אתה מראה לו, איך אתה מחנך אותו, מה אתה נותן לו לשמוע. נותנים לילדים לשמוע ילד יוצא ממך. אתה יודע, הילדים שלנו זה ילדים מושפעים. הדור שלנו זה דור מאוד מושפע. זה דור שמישהו עשה, אז כולם רוצים לעשות כמוהו ואחריו. זה דור של העתק הדבק. העתק הדבק. קופי פסט. זה הדור. הוא עושה, אני אעשה. איך הייתי עם הבחור שהזכר את השם שלו מקודם, אלישה? דרשנו שיעור בצפון. נכנסנו לאיזה מקום לקנות איזה משקה מסוים. ואז הוא אמר לי, הרב, אתה יודע, המשקה הזה מה זה? אמרתי לו, לא. הוא אומר, זה משקה שעכשיו אנג'לין ג'ולי וברד פיט, לא משנה איזה שום אותו אמר, עשו עליו פרסומת. נכון, יש משקה כזה? אני טועה? אתם לא מודעות. אתם צדיקות, השתבח שמו. אתם מודעים אתם? אתם הגברים מודעים? אתם בכלל צדיקים, השתבח שמו לעד. אז אני רואה שרק אלישע כפר על עמוד כאן, אלישע הזה. בקיצור, לפי איך שנשמע, רק אלישע יושב כל היום בפייסבוק ככה. בסדר. בקיצור, אז לפי מה שאני מבין שאתם לא... אבל אתם יודעת על מה מדבר? חלקכם יודעת על מה מדובר? לקחו משקה מסוים, צילמו אותו, העלו אותו, והפיצו אותו. ועכשיו כל דוגמנית, או כל איזה מישהי, איך זה נקרא? מישהי שיש לה את האינסטגרם, איך זה נקרא? איך? לא משנה איך זה נקרא, משהו שם מהאינסטר גיהנם הזה. לא משנה. אז עכשיו כולם רוצים להצטלם בבקבוק. ומי שהצטלם בבקבוק, כאילו נחשב, וואי. אתם יודעים, אנחנו בדור שזה כבר לא נהננו מאוכל. אז אנחנו רוצים להוציא את העיניים לאלה שלא יכולים לאכול את מה שאנחנו מצלמים לאכול. זה כבר לא משנה לאן הלכנו. זה משנה שצילמנו איפה אנחנו נמצאים. תבינו, היום לתמונות כבר אין משמעות. היום, בשנייה אחת, אישה יכולה למחוק 1,000 תמונות שלה עם בן זוגה או בעלה או החבר שלה בחמש דקות. אין ערך לתמונה. למה? מכל מקום שהיו, הם עושים 400 תמונות בפחות מ-400 דקות. ואנחנו היינו עושים מ-400 דקות אולי תמונה אחת, אבל עם משמעות לכל החיים. אני לפעמים פותח עם הילדים שלי אלבום בשבת, ואז אני רואה תמונה... מה זה? כן, היום הם לא נהנים ביחד, הם נהנים מהתמונות כאילו, ולא נשאר שום הנאה. אני לפעמים בשבת רואה תמונות מאלבום עם הילדים שלי, ואז אני מסתכל על אלבום תמונות, ואני רואה תמונה אחת מכל, נגיד איזה אירוע תמונה, עוד איזה אירוע תמונה, ועל התמונה הזאת יש לי 1,000 מילים, 1,000 סיפורים, והיום יש להם 1,000 תמונות בלי שום סיפור אמיתי לחיים. הכל נהיה ריק. הכל נהיה ריק מתוכן. אין כבר ערך לשום דבר. הפכנו להיות כמו עיוורים, ותדעו לכם, המצב של הדור כרגע זה שהוא ישאיר את כולנו כאחד בודדים בחיים. אנחנו נשאר פשוט, אני אומר לכם, מכילה, אבל לבד בחיים. למה? כי אנחנו גדלים ילדים שיחקו אחרים, יתנהגו כמו אחרים, יעניין אותם בחוץ, עזרים, ולא ההורים בבית שמחכים להם. אתם יודעים מה זה אבא? לא מקבל שבועיים טלפון מהבן שלו. והוא אומר לי, הרב, אם אני רואה את הבן שלי מתקשר, אני יודע שהוא צריך משהו. הוא לא סתם מתקשר אליי. הוא זקוק, הוא צריך עזרה. ואנחנו, יש לי בחור בפתח תקווה, סוחר רכב, שמוליק. הוא אומר לי, יודע מה ההצלחה שלי? למה אני מצליח? למה בלי לעשות כלום, לפעמים יש לי איזו עסקה טובה? כי אין בוקר שאני לא פותח אחרי מודה אני ותפילין, זה הלו, אמא. מה שלומך, חיים? מה את צריכה? מה חסר? מה להביא? יש לו ערך מה זה אמא. למי יש שם ערך מה זה אמא? למי יש שם ערך להורים? והיא ככה עזרה לי ככה לכוון את הסוף של השיעור, כבר באמצע השיעור, בזה שהיא אומרת לי, איך מגיעים לזה? אז קודם כל, מונעים מהילדים להגיע לשם. למקומות שירחיקו אותנו מהם. וזה כל המקומות שבהם הם גולשים, נהנים, רואים.
כל מה שהיום הם עושים זה פשוט ירחיק אותם מההורים שלהם בחיים. ילד שלא יודע מה זה ערך של אבא ואמא, הוא ישאיר אותם בודדים שיעשו מודעה ביד שתיים, כדי שיעבור לשם אנשים. לא צריך להיות ניצול שואה להזמין מדה. אני אומר לכם שיש הרבה הורים כאלה, כבר צעירים, ששכחו מה זה שלום של הילדים. שכחו מה זה נחת מהילדים. שכחו מה זה אושר שהילדים נותנים. כמה היום מורים יכולים להגיד לי, אני מאושר מהילדים שלי. יש לי נחת מהילדים שלי. בודדים, תאמינו לי, אני יושב עם הכי רחוקים וגם עם הקרובים. בודדים שיכולים להגיד, אני מאושר מהילדים שלי. יש לי נחת מהילדים שלי. בודדים. וזה הכל תלוי בחינוך, במה שאנחנו להם משמיעים ומראים. העיניים שאנחנו רואים בהם, הן לא עיוורות. הן עיניים שרואות, והן נמשכות אחרי המראות. אם אנחנו לא נבין את זה, אנחנו, במיוחד אנחנו, אנחנו פה בוגרים ובוגרות. אם לא נבין את זה היום, אנחנו מאבדים את הילדים והילדות שלנו. אנחנו, היה לנו פחות מה לראות. להם יש הרבה יותר מה לראות. לנו היה הרבה פחות מה לשמוע. להם יש הרבה יותר מה, ובגס שלא חלמנו עליו שהיינו קטנים. אני אומר את זה בהלצה, אבל מזמינת השיעור פה, מורן, שבעזרת השם יהיה לה שיעור להצלחה, סייעתא דשמיא גדולה, לה ולכל כל הקהל שנמצא כאן, יהיה רק ברכה והצלחה, אמן. אמן, אמן, אמן. רבית זאת, מי שהייתה איתך, אני לא רואה פה אנשים, כן? אני לא רואה פה אף אחד, הסנבור פה גדול מדי, אבל ברוך השם, את השם שאני רואה את הסנבור ולא דברים אחרים, אבל באמת אני אומר לכם את זה כאחלה אחיות שלי. אחלה אחיות, לא פחות ולא יותר. אחלה אחיות שלי, אני אומר לכם את זה בכאב גדול מאוד. באמת, באמת, אני לא חס שלום, אף פעם לא התנסיתי על אף אחד, אף פעם בחיים שלי לא הרגשתי יותר ממישהו. באמת, אח לאחיות. אני אומר לכם, אני זוכר את אבא שלי שומע שירים גסים, והכי גס שהוא שמע זה תני לי יד, או לתת הנשמה ואת הלב, או שירים של בועז שרבי לצורך העניין, וכל מיני שירים של אהבת ארץ ישראל ושירים עבריים וכדומה. זה היה, בוא נגיד, השירים הכי לא צנועים. רבותיי, היום זה לא מתחיל במילים האלה. זה כאילו אם אני לא שווה מיליון דולר, אז כאילו אוי ואבוי לי. כאילו אם אני לא מיליון דולר, אז כאילו מי יסתכל וישמע אותי? וילדה היום מבינה שאם היא לא תהיה מיליון דולר, או לא תתנהג כמו זאת שמתנהגת ושר הגבר, גבר, גבר, אז אף גבר לא ירצה אותה, והיא בעצם לא מבינה שגבר יזלזל בה, כי היא מזלזלת בעצמה. תבינו, אתם בוגרות, אתם כבר לא נערות וילדות קטנות, אבל מהחיים שעברנו כולכם מבינות שדבר אחד, אישה שמזלזלת בעצמה, יזלזלו בה. אישה שמורידה מהערך שלה, תייחסו אליה כערך נמוך. אישה שמכבדת עצמה, שיש לה כבוד לעצמה, יכבדו אותה. זה לא צריך להביא לכם את זה מהתורה, לא צריך נביאים כתובים. אני לא צריך להביא לכם גמרות, זה קצת רחוק לנו. אני מביא את זה מהדור, מהחיים שלנו של היום. מהסדרות, מהתוכניות, מהסקרים, מכל מיני עובדות שיש לנו בחיים. שאישה שמורידה מערכה, מי שעומד מולה, מזלזל בה. ואיך אישה מורידה מערך שלה? בהתנהגות שלה? בדיבור שלה, בתמונות שהיא מפיצה, בצורת הליכה שלה. אני הייתי עולה לאוטובוס, אז היינו יושבים בכיסא, היו עולים זקנים, זקנות. באמא שלך. בסדר. היא מבקשת התנה המעבררת. אז באמת, היינו, אני מסתכל, כאילו, אני אומר, זה לא כל כך הרבה אחורה, כאילו, אני רואה שאני מאמין שככה, פחות או יותר, אנחנו באותם גילאים, ואני אומר, כאילו, לרובנו בטוח שיש פה ילדים, ותראו את ההבדלים אפילו באוטובוסים. האם ילדה עולה לאוטובוס, יש לה פלזמה ליד,
היא כזה שמעת כאלה, והלשון שלה, כאילו לועסת את השם ירחם, כאילו. והיא מדברת כאילו היא לבד באוטובוס, כן, נראה עכשיו, כאילו, כל האוטובוס שומע את מה שהיא מדברת. אנחנו פעם היינו מתביישים להרים את הקול בכלל. היינו לא מעזים אפילו. אם היו עולים אנשים מבוגרים מנוקמים, נותנים להם לשבת, היינו... איבדנו את זה. אחר כך אומרים, למה הילדים היום כאלה כמו שהם כאלה? כי אנחנו נתן להם להיות כאלה. הראינו להם איך להיות כאלה. השמענו להם להיות כאלה. אנחנו משמיעים להם, אנחנו השמענו להם את זה. ואני היום בחרתי דווקא בנושא שיעור הזה, כי ברוך השם יש פה אבות להורים, האיש לייב שלנו נולד לו ילד רביעי ביום שישי, אז ברוך השם עכשיו הוא וארבעת הבנים שלו, הם כבר חצי מניין בבית, השתבח שלו מולה, כאילו קבוצת כדורסל כבר יש לו, הוא מוביל, אבל כולנו פה הורים לילדים, ואני חושב שאם יש מה שמטריד את כולנו, אני מאמין את כולנו, כי אנחנו נורמליים, יש כאלה אמהות שלא אכפת להם מהילדים, אכפת להם איך היא נראית, אכפת לה מעצמה, לא אכפת לאיפה הילדים שלהם טיילים, לא אכפת להורים מהילדים היום. אבל אני מדבר אליכם כי אני... ודאי לי שלנו אכפת מהילדים. לנו אכפת מהמשך של הדורות שלנו. ומי שאכפת לו, צריך איפשהו לעצור את הסחף, הכדור שלג הזה שהולך למקום מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד לא נודע. מאוד מאוד שחור. למרות שזה נראה לבן. אתם יודעים, מה שפעם היינו מתגאים בזה, היום מתביישים בזה. מה שפעם היינו מתביישים בזה, היום מתגאים בזה. כאילו אם פעם היה משהו לעשות, זה היה בושה, היום אין בושה בזה. ואם פעם לעשות משהו, זה היה כאילו גאווה, היום כבר מתביישים בזה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. זוכרים את הסיפור עם ההוא שמכר את הדירה? העלו את השאלה של אותו אדם, זה סיפור אמיתי, לרב זילברשטיין. הוא לא היה לו תשובה, היה לו קשה, הוא הפנה את זה לרב קניאבסקי. ושאלו את הרב קניאבסקי, האם מה שהוא עשה, והוא גנב דעת הבריות, הוא פרסם בשתי מיליון, בסוף שהם ישבו ואכלו וסעדו ושתו איתו, הוא אמר 3.5. האם מה שהוא עשה זה גניבת דעת, וכתוב בתורה, לא תגנוב. לא תגנוב זה לא רק לקחת משהו לשים בכיס, זה לגנוב את דעת הבריות. זאת אומרת, זה להגיד לך משהו שהוא לא נכון כדי לעבוד עליך, לגנוב את דעתך. לתת לך לחשוב משהו אחר ממה שקיים. האם זה גניבת דעת, כן או לא? זה גניבת דעת? היא לא השתתפה פעם בשיעור בכיתה נראה, בגלל זה היא ככה. מה, זה גניבה דעת, כן או לא? זה גניבה דעת? מי אומר שכן? רק אחת אומרת כן. תראה, עובדתית הוא עבד על כולם. הוא כתב מחירה בשתי מיליון, שהוא יודע שזה מציע, כולם יבואו. בסופו של דבר הוא גם עשה ככה כדי לא למכור. זאת אומרת, הוא לא אמר מחיר שוק, הוא אמר פי שתיים כמעט, פי 1.5. הוא אמר 3.5, אף אחד לא יקנה במחיר הזה. זאת אומרת, המטרה שלו הייתה יחידה, להביא אנשים שישבו איתו. אבל בינתיים אנשים בזבזו את הזמן, את הדלק, תקווה, הביאו את הילדים, את האישה, התבאסו. האם מה שהוא עשה זו גניבת דעת, כן או לא? כן, כן. גניבת דעת זה לצורך העניין. אני עכשיו רוצה למכור מוצר שלא קיים בשוק. אני המצאתי אותו. עכשיו את ככה לא יודעת. ואני בא לקופאית, ואני אומר לקופאית, לריסה שלום. אומרת לי, שלום. אני אומר לה, תגידי לי, הייתי, עכשיו הייתי במחלקת אורז. נו, ולא היה שם את הבסמטי שאני רוצה. יש לך מיליון סוגי בסמטי. אומר לה, יש סוגי בסמטי, אבל בסמטי, אלפרדו, אין. אלפרדו, אומרת לי, מה זה אלפרדו? אמרתי לה, מה זה אלפרדו? זה הבסמטי הכי טוב שיש בעולם. אני לא שמעתי. טוב, אני יוצא משם, אני הולך. נכנס אחריי חבר שלי. קונה דברים לסושי, אומר לה, תגידי לי, מיכל, כן, למה אין לכם אורז לסושי עגול? מה, לסוגים, סוגת, זה... לא, אבל שחברת אלפרדו אין לכם. אלפרדו, מה זה אלפרדו? לריסה שומעת אלפרדו פעם שנייה היום.
וככה אני שולח עוד שעה מישהו, אומר, למה אין לכם אלפרדו? והם הולכים, רגע, רגע, רגע. יש הכל אלפרדו, אין? הולכים בעל הבית. בעל הבית, שומע, כבר ארבע אנשים היום מחפשים אורס, כולם רצים אלפרדו. אלפרדו, אין. הוא מחפש אלפרדו בגוגל, כתוב לו אורז אלפרדו, מה הוא מוצא? אורז אלפרדו, 1882, הסבא של הסבא של הסבא, של האבא של האבא, הדודה של הדוד, ולאורך שנים וזה וזה, להזמנות חייגו, מחייגים, והמתנה של 12, הוא אומר, וואי אלפרדו האלה, לא שמע שום משהו אלפרדו. מזמין טונות של אלפרדו, וככה עושים תרגילים לכולם, ומשווקים את מוצר אלפרדו, האם מותר לשווק ככה מוצר? השולחן ארוך כותב, זו גניבת דעת. זה לגנוב את דעת הבריות. זה למכור להם דבר שהוא לא קיים, למכור להם את זה בגניבה. זו גניבת דעת. עכשיו, האם הסבא לזה גנב דעת, כן או לא? כן או לא? כן, זה גניבה דעת? הוא לא התכוון למכור. הוא לא התכוון למכור. מה אתם אומרים? הוא התכוון למכור? מה אתה אומר? אה? הוא גזל את הזמן. אז זה גניבה. אז כולם מסכים שזה גניבה דעת? אז הרב קנצקי אמר שזה לא גניבה דעת. הטענה שלו שאדם זקן לבד, מה שהוא עשה, זכו אותם אנשים שהיו אצלו שקימו והדרת פני זקן. וזה לא גניבה דעת. כי להיות לבד זה הדבר הכי קשה בחיים. אנחנו עוד מעט קוראים, בתשעה באב, אנחנו יושבים על הרצפה ונקרא, כולנו נבכה את חורבן ירושלים. ואתם יודעים מי נשאר לבד מכל הסיפור של חורבן ירושלים? הקדוש ברוך הוא. אתם יודעים, כולנו איפשהו ישרנו פה את הקדוש ברוך הוא לבד. הוא נתן לנו כמו הורים שנתנו לילדים. ברוך השם כולנו הולכים, כולנו אוכלים. סיפרתי את זה שבוע שעבר שיש אבא בחדרה שמתפלל שהילד שלו בן 11, שהוא יקום בבוקר, שיהיה לו כל המזרון שתן. זה התפילה של האבא. הוא התפילה שלו של ילד בן 11 שיקום בבוקר והמזרון הלבן יהיה צהוב. כל לילה הוא מבקש מאלוקים. אבינו שבשמיים אתה אוהב אותי, תעשה שהמזרון של הבן שלי יהיה בצבע צהוב בבוקר ולא לבן. שכל החדר יסריח משתן. מתחנן אליך אבא, בבקשה אם חיים יש לי זכות, תן לי שהמזרון של הילד יהיה בצבע צהוב. אתם יודעים, בו בזמן שהרבה הורים בוכים, הבן שלי עוסק במיטה והבת שלי במיטה, והבת שלי בגיל 15 עדיין מרטיבה במיטה, ואיך היא תתחתן, ואיך זה, ובושה. האבא הזה מתפלל כי הבן שלו שלוש פעמים בשבוע בתל השומר, עושה דיאליזה. יש לו, לכל אדם יש שתי כליות, ואצלו שתיהן לא עובדות. וידוע שלחולה דיאליזה כזה, אסור לתת מים, שתייה. כי ברגע שהם ישתו, אין להם איך... הוא אומר, ברגע שהילד שלי יעשה במזרון, סימן שהוא בריא ויש לו כליות עובדות. אנחנו לפעמים מסתכלים על זה, אנחנו קיבלנו כל כך הרבה טוב, אנחנו לא מעריכים. אנחנו בוכים על מה שיש. אנחנו מנצלים את מה שיש לרעה ולא לטובה. ואנחנו בעצם אותם ילדים שעזבו את ההורים, עזבו את אלוקים. בעצם זה שנתן לנו הכל בחיים. אנחנו משתמשים מה שהוא נתן לנו כנגדו. עם הכלים שהוא נתן לנו, אנחנו מרביצים לו. עם המתנות שקיבלנו, אנחנו בעצם בוגדים בו. וזה בעצם אותם ילדים שעזבו את ההורים. מי שנשאר לבד בסוף זה אפילו הקדוש ברוך הוא. בחורבן הבית, אחרי זה כולם בנו בתים, רק לקדוש ברוך הוא אין את הבית שלו. המטרה שלי אחרי השיעור הזה הייתה באמת אחת. לא הייתה לי מטרה שונה מהמטרה הזו. שמי שלא רוצה להישאר לבד בחיים, שלא ישאיר לרגע אחד לבד את הילדים. שידאג להם,
שיחנך אותם, שימסור נפש עליהם, עם זכוכית מגדלת ויד על הדופק, לעקוב אחרי מה שהם עושים, לתת להם לשמוע מוסר בחיים, ולא מה שמסור יחתוך להם את החיים. אז אולי יש פה כאלה שיגידו, בסדר, נחמד, עוד מילים יפות. יאללה, עבר, להתראות, אני ממשיכה בשלי, אני אעשה את שלי, אני אעשה מה שבא לי. אז הוא דיבר, הוא מדבר נחמד, סבבה, ביי. בסדר, אולי לחלק ככה, אולי לחלק אחרת, אבל אם יצא מפה בן אדם אחד, שאחרי השיעור הזה לא יישאר בדד, היה שווה להגיע לכאן. כי אנחנו בידיים שלנו הורסים את מה שקיבלנו מאלוקים בחיים. אתם יודעים? כוח בגימטריה זה 28. חף ח' זה 28 בגימטריה. יד ועוד יד. איך שר יורם גאון? איך הוא שר במו ידיי, בשתי ידיי, איך הוא שר את זה? עם אלה הידיים, באלה הידיים. מה הוא התכוון להגיד? הוא אדם מאוד מאמין, יורם גאון. השם יאריך ימיו, אמן. הוא אדם מאוד מאוד מאמין. הוא לא התכוון שהוא בנה. הוא התכוון שהוא עשה השתדלות ממה שנתן לו השם באלה ידיים לעשות דברים. למה? כי ידוע שידיים הם כל החיים. הם בונים, הם הורסים. אדם עכשיו מכין אוכל, הוא מכין עם הידיים. הוא מחבק בן אדם, הוא מחבק את הילד שלו, הוא עושה משהו, הוא יוצא לעבוד. הכל זה ידיים. זאת אומרת, גם שבונים בית, בונים אותם עם הידיים, וגם שהורסים, הורסים עם הידיים. יד בגימטריה, יד אחת, כמה זה י' ד' בגימטריה? 14. ויד שנייה בגימטריה, עוד יד, זה עוד 14. כמה זה שתי 14? זאת אומרת, הכוח הוא בידיים שלנו. שתבינו, אנחנו מחזיקים כוח בשתי הידיים. חיים ומוות בידיים. ליהודי, כל יהודי, יש סימנים בידיים. אני לא יודע כמה מכם מאמינים, לא מאמינים. אני לא מאמין באלה שמסתכלות על היד ואומרות מה יהיה לי מחר ומחרתיים. חרטה. חרטה ברטה. למה? כי בסוף אתה מגלה שכל המיסטיקנים האלה והתקשרות האלה הם תקשרים עצמם ולא עם המתים. כן? חרטה ברטה. סבתא שלך פה, סבתא שלי בבית, את אמבלית. לא משנה. כן, אני רואה את הבן שלך. הוא פה, הוא פה, הוא פה. מה הוא פה? הבן שלי בבית. מכין לי סושי, איזה פה? מה? לא משנה. בסוף מתגלה שכל אלה שרואים, או שומעים, או מרגישים, כל הרנטגנים האלה, כל המתקשרים, כל המיסטיקנים, זה אחרת. דעו לכם, זה עבודה זרה של הדור שלנו. זה ממש לקחת צלב, ולשים אותו בתוך הבית כנסת, ולהגיד ישו הוא האלוהים חס ושלום. למה? כי אנחנו מורידים מעצמנו את האמונה של מה שהכין לנו הקדוש ברוך הוא. יש את אלה שלא קמות בבוקר, כאילו המודה שלהם, מודה אני לפניך, זה אסטרולוגיה בוויינט. מזל סרטן, עכשיו כמוך סרטן, יש עוד 2 מיליון, לא נגזים, יש 500,000 בארץ, סבבה? ונראה לך שחצי מיליון יעברו את מה שאת עוברת כתום מזל? או שאני אגלה לך לפי השם שלך. אני מכיר 100 נשים שקוראים להם לצורך העניין אורטל. ו100 אורטליות, מזל סרטן, עוברות סרטן בחיים. או דברים שונים אחת מהשנייה. אז המזל שלה סרטן, המזל שלה נרס, מה זה משנה? עם ישראל זה מעל המזל. תבינו, ברגע שאתם הולכים להאמין בדברים האלה, או מאמינים לפתרון חלומות, דרך אגב, חלומות לפי הגמרא, כל מי שמפרש לך את החלום, מה שהוא פירש לך זה מה שייצא. 24 פירושים לכל חלום, ואפילו יותר, לא נרחיב בזה. ומי שמפרש לך ראשון את החלום, זה מה שייצא לך. זה מה שאתה תאמין בו. אסור להאמין בדברים האלה. אסור להאמין בשטויות האלה. אנחנו רוצים לדעת, יש חלומות, שב ידברו. זה רובם מהמחשבה. רובם זה להעביר את זה, זה לא לנו. זה לא חלק מהעם שלנו. אנשים באים, תראה לפי כף היד. אל תאמינו בזה. אף אחד לא יכול... אם באמת הם כל כך גאונים לדעת, והוא מרגיש עלינו, רואה עלינו, מכיר אותנו, יכול עלינו,
אני רוצה שכל מיסטיקן כזה, או מגדת עתידות כזו, שפשוט יעשו דבר אחד. יבואו איתי לתל השומר, להוספיס, למי שמכיר, למי שלא, ברוך השם, או של איכילוב, יש בכיכר שם, למעלה בניין גדול, זה מחלקת ילדים על שם דנה, קומה חמישית. אני רוצה שאחד מהם יבוא וירפא לי ילד. יקים לי מישהו מההוספיס, הם לא עושים את זה. הם יודעים לקחת כסף, הוראות קבע, כרטיס אשראי, יש להם מכונה לידם. או שקופות כאלה, צלחות עמוקות, עם מלא שטרות שהם שמו בבוקר כדי שתחשוב ששמו לפניך. עובדים על עם ישראל בעיניים, ומה עושים? מעבירים אותנו מידתנו. עושים אותנו עשיו ולא יעקב. יעקב האמין אמונת תמימה בקדוש ברוך הוא. עשיו מה עשיו? עשיו האמין במה שהוא רואה. אני אומר, אם יש מישהו שרואה, שיגיד לי כמה בפרנסה יש. למה צריך את רואה? את הממשלה, פעימה ראשונה, פעימה שנייה. עצמאים, שכירים. למה? בוא נלך למיסטיקנים האלה. שיגידו לי, לפי האצבעות או לפי מה שהוא רואה, לפי המצח, לא יודע. יגיד לי שיש והנוסף, אני אשלח לו אותו. כל שבוע, נזכה, נפזר לכולם, אף אחד לא יהיה פה אני. אבל בינתיים, מי נהיה אני? מי שהולך אליהם נהיה אני. בדעת, במוח, בלב, בכיס, והם נהיים עשירים, הם מפעל הפיס. אנחנו המטומטמים. יש לנו כוח בידיים. וכל יהודי, מה שהתחלתי להגיד, יש ארבעה אותיות בשתי ידיים. לכן, אסור לשבת עם ידיים ככה. אסור. אסור. אסור זה מביא דינים. וזה מקרב את הדין על האדם וגם את מיטתו. למה? שימו לב. לכל אדם, זה מי שיעמיק בזה, ידע ביד ימין, שמתחילים מימין תמיד, גם א' ב' מתחילים מימין אצלנו. יד ימין יש את הקו הזה, הקו האלכסוני וקו תחתון, זה האות מם. ופה יש לנו, שימו לב את הקו הזה, שמים לב? את הקו הזה ואת הקו הזה התחתון זה כמו תף. נכון? ביד השנייה יש תו... סליחה, מם וו. סליחה, מם וו. מם וו. נכון? נכון? ביד השנייה יש וו ותף. שמחברים אותם ביחד יוצא מוות. ביד האדם לבנות ולהרוס. ביד האדם שלום או מלחמה. אתם מכירים את ברכת הכהנים? איך הולך לקראת הכהנים? בואו נגיד אותה ביחד, לפי, יש, כמה אצבעות יש ביד? וכמה קשרי אצבעות יש? יש קשרים, כאילו, אני יכול לקפל את האצבע, את האצבע הזאת אני יכול לקפל לשלוש או לשתיים? לשתיים. את זאת יכול לקפל לשלוש. זאת אומרת, רק באצבע הזאת יש שתי קשרים, בכל היתר יש לי ארבעה. וזה אומר, שתיים, שלוש, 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 כמה זה? 14. שימו לב, ברכת הכהנים, יברכך השם וישמרך, יאר השם פניו אליך ויחונקה. יישא השם פניו אליך וישם לך שלום. יש לנו ביד כוח לשלום ולמלחמה. השאלה מה עושים עם הידיים? מה הילדים מחזיקים? מכשיר או ספר? פלזמה או שיעור מוסר? ודאי לשתינו, אנחנו לא טיפשים. אנחנו גם לא, אני לא חכם גדול, אבל אני יודע שתי דברים עובדתיים בחיים. אם יש שתחזיק ספר מוסר, הוא ילמד לכבד שם את ההורים, ביקור חולים, כבוד למבוגרים, ילמד את המצוות, את המוסר, את הערכים בספרים. אם הוא יחזיק טלפון, ערוץ כאן, חדשות, פרסמה אישה שם בת 50 פלוס, שהיום ילדים, ממוצע הילדים, הגיל של הילדים שצופים בסרטים לא צנועים, הממוצע של הגיל שצופים הוא גיל 8. ממוצעת הגיל הילדים שכבר הגיעו למצב שקיימו ועשו ושלחו אחד לשני סרטונים הוא 12. 80% מילדי ישראל עד גיל 18, 80%, זה לא אני מפרסם, זה ערוץ כאן חדשות, לבריאות צדיק. מפרסם ש-80% מילדי ישראל עד גיל 18 קיימו יחסים קשים, הכוונה קשים, ששלחו אחד לשני ועשו דברים מצולמים. עד גיל 18. זאת אומרת, הגענו לטירוף, הגענו לבושה וחרפה, מה שלא חלמנו לעשות אנחנו, עושים הקטנים האלה, הנערים. למה נער נקרא נער? כי הוא מתנער ממעשיו. הוא מגיע לאיזה גיל ואומר, איך עשיתי את זה? אני מתבייש.
ולמה בחור נקרא בחור? כי הוא כבר בוחר את מעשיו. אז עד שהם יגיעו להיות בחורה ובחור לבחור, שלא ניתן להם להיות נערים שמתנערים, שנבחר אנחנו בשבילהם בחיים. מי שרוצה לבחור שהילדים שלו, כמו שאת אמרת, ייצאו ילדים טובים, שיבחר להם דברים נכונים בחיים. מה לראות, מה לשמוע, מה לעשות. ואני אומר לכם, כמוני כמוכם, ודאי שתעדיפו שהבת שלכם בגיל 17, תבשל, תכין עוגות, תראה מתכונים, תפתיע את אמא בסידור, בניקיון וסדר, מאשר שבגיל 17, תצא בלילות, תחזור בבקרים, עם בטן, מתחת לחופה, חודש חמישי, זורק אותה, מעיף אותה, מתנער מאחריות ממנה, שוברת ליבה. אני יודע, ילדה בת 17 בבית עצובה, עיוורת מאהבה, נכזבת. תגיד לי, בגיל 40, אחרי שראינו חיים, אני מבין. אבל בגיל 16-17, היא כבר רושמת סטטוס בפייסבוק, נגמרו לי החיים? כי בחרנו בחיים דוחים לא לנו, במקום לבחור בחיים שיעשו נחת לכולנו. אחרי השיעור הזה, נבחר בחיים. בסדר? התחזקנו קצת? כן? זה קצת נגע ללבנו? לליבי זה קצת נגע. מקווה שגם ללבכם. אני מודה לכולכם שהייתם. אני באמת... תודה רבה. אני מודה לכולכם ששמעתם אותי. אני מאחל לכולנו שלא נשאר לבד בחיים. שאלה שנתן להם את החיים, אבל נתן להם חיים נכונים וטובים. יטפלו בנו כמו שטיפלנו בהם בחיים. אנחנו ניתן להם חינוך מוסרי, ערכי, תורני. עם הרבה כבוד, כי רק שם כתוב איך מקיימים מצוות כיבוד הורים. זה לא כתוב בספר של אף דת ואף אומה, ולא מלמדים את זה בשום בית ספר, מחילה מכבודכם. את זה מלמדים רק בתורה, בשיעורי תורה, בבית כנסת, בתלמודי תורה, פה בשיעורים, מלמדים מתוך התורה על מצוות כיבוד הורים. ואם אתם רוצים את הילדים שלכם כמו שאתם חולמים, אז תלמדו אותם כיבוד הורים ולא לזרוק את ההורים. כי בתורה מלמדים שילדים מחנכים, לא מביאים להם פיליפינית ולא אוקראינית ולא אנשים מהקריבים. כי בסוף שלא מחנכים אותם נכון, הם זורקים אותנו זקנים לקריבים, לפיליפינים ולאוקראינים, שלזקנים מרביצים ואותם מכים. אז שלא נשאר מאלה שמכים אותנו זקנים, אלא שהילדים שלנו נלחמים עלינו, לטפל בנו, לקחת אותנו אליהם, לבית, לסעוד אותנו, שאנחנו חסרי אונים, שהם ירימו אותנו, כמו שאנחנו הרמנו אותם חסרי אונים בחיים. אז אני שמח שבאתם לשיעור תורה ולא למקום אחר. אני גאה בכם שבדור הזה באתם לשמוע דברי תורה, וזו זכות גדולה בשבילי ששמעתם אותי. אני מודה למזמינת הערב, היא והחברה שלה, שבאמת, באמת, באמת, יד ביד, בקודש ובתואר, בנאמנות. אני מודה לכם על הזמנת השיעור. מורן, אני מודה לך שהזמנת שיעור תורה, ולא דברים אחרים. שבזבזת את הזמן על מוסר וערכים, ולא על אבלים. ואני תמיד אומר את זה בשיעורים שלי, עליי. בזבזתי הרבה זמן על אבלים בחיים. אני מקווה שעכשיו אני מתקן בזה שאני מחפה ואני סוגר את הפערים על האבלים במוסר ושיעורים בחיים. אז שגם אנחנו כולנו כאחד נתקן את מה שאבינו חטאנו ופשענו, ובעיקר שאנחנו נתקן את זה, אבל לא ניתן שילדינו יעברו את מה שאנחנו עברנו. כי אתם יודעים, היום לתקן זה קשה. לסלוח זה קל. ילד שנופל לו גלידה, אז אומר לי אמא שלו, אמא, נפל לי הגלידה. וואי, באמת, זה עלה לי 10 שקל. אמא, סליחה, את סולחת לי שנפל לי. כן, סולחת לך, סולחת לך. אמא, ותקני לי חדש, נקנה לך חדש. הטעות שנפלה הגלידה, צריך על זה סליחה, אמא סולחת. גם צריך כסף להביא חדש, אבל לא לשכוח שאת הבגד צריך לחבס. אנחנו עושים תיקונים, אנחנו עושים תשובה, מקבלים סליחה. אבל עדיין, הטעויות שעושים, צריך לחבס אותם בחיים, ולחבס את הבגד, הוא לא עובר שם גן עדן במכונת כביסה, הוא עובר סחיטה ואיומים. אז נטעה פחות בחיים כדי שפחות יסחטו אותנו, שפחות נעבור סבל. כי על טעות, מה שפעם קצת שילמנו, היום על טעות ביוקר משלמים.
פעם שרבתי מישהו בקט רגל, היינו חברים אחרי 5 דקות. היום שרבים בקט רגל, האבא זורק רימון לאבא של החבר שלו. כאילו היום טעות זה ביוקר, פעם זה היה בזול. מקווה שלמדנו מכאן. אני באמת מודה לכם שהייתם. שהקדוש ברוך הוא יברך את כולנו בהתקרבות להשם, בלחזור לקדוש ברוך הוא, להיות בנים שלא משאירים את האבא בשמיים בדד, שנהיה בנים טובים להורים, ושבעזרת השם נמשיך להגדיל תורה ולהדיר. אני מודה לכולכם. הלוואי שתמיד ניפגש בשיעורי תורה ובשמחות. אמן ואמן. מי שרוצה להזמין שיעור תורה, בעזרת השם אליו הביתה, כמו שמורן הזמינה פה אליה, מי שרוצה להזמין שיעור תורה, 050-63-222-63. אני בעזרת השם מאחל למורן ולכולנו פה שהתמונות שלנו בכל המקומות שהם פורסמו יהיו תמונות של צנועות עם כותל. ואמרתי את זה למורן שאלה אותי שאלה בפעם קודמת שלפני השיעור נפגשנו, איך מתקרבים יותר, איך מתקרבים יותר לבורא עולם, איך נהיים יותר של אבא שבשמיים. אז בשיעור הבא אני הכנתי שיעור על זה, איך יותר מתקרבים, איך נהיים יותר, ודווקא במקום שבהם פגמנו, בכל מיני מילים שאמרנו, תמונות שיפצנו, עכשיו נגיד מילים שקושרים אותנו ללוקים, תמונות שיקשרו אותנו לצניעות ולמעשים ולמקומות טובים. וזה התיקון של כולנו, ואני מאמין שמי שהזמין שיעור תורה הביתה, יש לו כיוון לתקן את מה שהבינו, חטאנו ופשענו. אחד, ככה, אחד לשני נעזור, נזכה את הרבים, נשלח שיעורי תורה במקום לשלוח דברים בטלים. אני גאה בכם, אני גאה בכולכם, שיהיה לנו חיים טובים ושלמים, שנדע בשורות טובות בחיים מעתה ועד עולם, במיוחד מהילדים, נחת ואושר לכל החיים, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.